ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נושאה חן בעיניו, ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו ותכרב אסתר ותיגע בראש השרביט. ויאמר לה המלך מלך אסתר המלכה ומה בקשתך? עד חצי המלכות יינתן לך. ותאמר אסתר על המלך טוב יבוא המלך בהמון היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך מהרו את המון לעשות את דבר אסתר, ויבוא המלך בהמון אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויאמר המלך לאסתר במשתה היין מה שאלתך ויינתן לך ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר ותאמר שאלתי ובקשתי אם מצאתי חן בעיני המלך ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך בהמון אל המשתה אשר אעשה להם ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המון ביום ההוא שמח וטוב לב וכראות המון את מרדכי בשער המלך ולא קם ולא זעם ממנו. וימלא המון על מרדכי חמו ויתאפק המון ויבואו אל ביתו וישלח ביהווה את אוהביו ואת זרש אשתו. ויספר להם המון את כבוד עושרו ורוב בונו ואת כל אשר גידלו המלך ואת אשר נישאו על השרים בעבדי המלך. ויאמר המון אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשה אותו כמותי וגם למחר אני קראו לה עם המלך וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהבו יעשו עסקו 50 עמו ובבוקר אמור למלך ויצלו את מרדכי עולו ובואו עם המלך אל המשתה שמח. ויטב הדבר לפני המון ויעשה